שלום לכל החברים הנחמדים, היום 5 לאוגוסט 2024 וזאת גלי לוסי, משאירה לכם סרטון בנושא של הסבר על מקבץ של שאלות. זה המקבץ הראשון ששאלתם אותי, מה יקרה בישראל בחודשים הקרובים, האם התלמידים חוזרים ללמוד ב1 לספטמבר לפי השאלות ששאלתם אותי. ביקשתי מכם כמובן לשאול אותי שאלות, איזה נושאים זה מעניינים אותי, ואתם כתבתם בקבוצת הדיון. אז הנושא הראשון, שואלים אותי לגבי 1 לספטמבר, האם הילדים יחזרו ללמוד, האם יושמדו המבנים של משרד החינוך, לאיפה הגעתם, אבל בכיף, כמה זמן ייקח הניקיון, ואני עניתי לגבי השאלה הזאת למי ששאלה, שילדים לא יחזרו ב1 לספטמבר, שזה יתעכב, הם יחזרו סביב חול המועד סוכות או לאחר מכן, אחרי חול המועד. מישהי שואלת בתור אימא לילדים צעירים בחופש, כמה צריך להימנע מיציאות החוצה מהבית, אבל בואו נתחיל שאלה ראשונה, בסדר? אנחנו נעשה פריסות קצרות. זאת ערכת הקלפים, קלפי לנורמנד, יש את החוברת הסבר וקישור לרכישת הקלפים אצלי באתר. הקלפים הם לא שלי, הם של אן מריה דלד לנורמנד בלפני 400 שנה, שצייר אותם מחדש קירו מרג'טי, הצייר אמן האיטלקי. וחוברת הסבר יש אצלי באתר בכל מיני שפות, בעברית, אנגלית, רוסית ועוד. לוקחת את ערכת הקלפים, תראו זה חמוד, יצא בדיוק האישה, שמה אותה בצד, מתחילה לערבב ושואלת לגבי תלמידים בישראל, האם הם חוזרים ללמוד ב1 לספטמבר. בסדר? בואו נראה מה יצא, מה שיוצא אני מרוצה. נעשה פריסות קצרות ונשאל לגבי הנושא של הילדים. הנה ילדים, יצאו לנו בפריסה. האם זה הולך להיות ב1 לספטמבר? ילדים חוזרים. שמה בצד את הקלפים, אני אפרוס, נראה לי מספיק עד לכאן, אם אני רוצה יותר אני אקח יותר. אז מה יש לנו פה בפריסה? קודם כל, שמש חושפת, מה היא חושפת? כל מיני דברים מחול. מה הולך לקרות? הולכים לבוא דברים מחול. מה הולכים לבוא דברים מחול? משלוחים של תותים מהחותים, נכון? טילים, כל מיני טילים ודברים כאלה ממדינות כביכול אויב לכאורה. איראן וחיזבאללה וחותים מהים וכל מיני דברים. לכן ישראל נמצאת בתוך מאבק של מלחמה, כל מה שקשור לילדים, ילדים, נכון? איפה הם נמצאים? נמצאים בבית. נמצאים בבית. או נמצאים, ילדים היו צריכים להיות בתוך, אני לא רוצה להגיד בית. ילדים, שנייה. ילדים אמורים להיות בתוך בתי ספר. תסתכלו איך הקלפים מגדירים בתי ספר. שזה כלוב מזהב, נכון? זה בייביסיטר שההורים מצאו לעצמם, בוא נשים את הילדים בבייביסיטר ונלך לעבודה. אז ילדים שהיו אמורים להיות בכלוב של הזהב שנקרא הבית של הספר, זה נחתך. זאת אומרת, לגבי השאלה הראשונה שלנו, האם הילדים חוזרים ללמוד ב1 לספטמבר, הלימודים יידחו. נכון? זה נחתך, זה נדחה. זה מתעכב. ההר מדבר על חסימה, עיכובים. הבית של הספר נחתך, נכון? נורא יפה. פה יש לנו, תראו זה דבר יפה, פה יש לנו בקלף הזה את הכלוב של הזהב, הבית של הספר. מה לומדים שם? כאילו לומדים ספר. אבל לא באמת לומדים שם, לא לומדים כלום בבית של הספר, לומדים צייתנות בעיקר. וכל מיני אינפורמציות מוטעות ושגויות, כשהעיקר שלהם מבוסס על שטיפת מוחות, הנדסת מוחות ושקרים. מבית היוצר של המשרד לחינוך, אוהבים לחנך. חינוך עושים בבתים, לא עושים אותם בבתי ספר, נכון? לחנך ילדים. שאלה ראשונה, ענינו. ילדים בתוך הכלוב של הזהב שנקרא בית של ספר, נחתך. הם לא יתחילו בספטמבר, סביר להניח שזה יהיה בחול המועד סוכות או אחרי.
וזה לא משנה גם. אני מבינה שההורים קצת סובלים כילדים בבית, אבל כל הרעיון הוא, בכלל, אנחנו נכנסים לעידן חדש, עידן הדלי. לא לשים ילדים בתוך כלוב של זהב ולבוא לאסוף אותם בסוף היום, אלא להנגיש להם את הידע שיש אותו למשל בתוך היוטיוב או בכל מיני מקורות אחרים באינטרנט, אומרת הישות. ילדים צריכים ידע, הם צריכים חופש, הם צריכים לצאת החוצה. כי בתים של ספר חוסמים אותם, סוגרים אותם. מבחינת התודעה שלהם, ילד צריך לטייל בחוץ, בשדה, בגינות, בחקלאות, ללמוד כל מיני דברים, לא ללמוד רק בקשקושים של לשבת בתוך כיתות. כי בכיתות לא לומדים כלום. אם אני אמשיך את הקריאה של הקלפים, אז מדברים על ספר, ספר נתקע, נכון? הבית של הספר, הבית של הילדים, נכון? הולכים לכלא של הזהב, הולכים לבית ספר. נחסם. מה עושים ההורים? מתלכדים, ההורים מתלכדים, חותכים את הקשקוש הזה. נכון שזה קשה לעשות חינוך ביתי, אומרת הישות, אבל החוכמה שלנו היום זה להתלכד, זה בכל דבר. אני רואה מה אתם כותבים גם בקבוצת הדיון. החוכמה שלנו זה בכל העולם, זה פשוט להתלכד ביחד. הכוח חוזר לאזרחים בעזרת האזרחים. לא צריך את המוסדות ולא צריך את התשתיות של ההשכלה ותשתיות של החינוך. וכל מיני תשתיות למשל של הגנה, נכון? אנשים נושאים היום נשק ברישיון. אותו דבר בלימודים, היא אומרת. זה צריך לחזור אליכם. אתם מחכים, מתי ייפתח הבית ספר, נשים את הילד, נלך לעבודה. לא, לא. אתם צריכים למצוא פתרונות אחרים לכלא הזה החמוד שבנינו לילדים, לשבת שם שעות על כיסאות מפלסטיק. נכון? בוא נראה אתכם, היא אומרת. 8 שעות, 9 שעות יושבים על כיסא פלסטיק. למה לא כיסא משרדי? כי יש את אלה מהביטחון שטוענים שהם שומרים עלינו ולוקחים, גונבים כל שנה 80 מיליארד. עם חצי קטן, או לא יודעת, עשירית מזה היה מגיע לחינוך, אז הכיסאות של התלמידים היו כיסאות משרדיים אורתופדיים, נכון? אורגונומיים, לא כיסא מפלסטיק. טוב. מה עוד אומרים לנו הקלפים לגבי השאלה הזאת? אז יש לי פה שזה נסגר, יש לי פה הכוח חוזר להורים, לבבות, הורים. למי אכפת מהתלמידים? למורים? אולי. להורים אכפת, בסדר? נחש מדבר על מה אני לומד בתוך הספר. מה אני לומד בספר? דברים לא טובים, נכון? הבית של הספר, מה הם מלמדים אותי? מה יש בתוכן של הספר? דברים לא טובים. מה ההורים עושים? חותכים את הידע הזה של הדברים הלא טובים בספרים. אתם לא לומדים כלום מתוך ספרים של בתים של ספר. היא אומרת, הכוח, הידע נמצא מפוזר מסביבכם. את כל מה שאתם צריכים זה ללקט אותו. עוברת לשורה האחרונה, יש לי פה עוגן. זאת אומרת, מדברים על ילדים, נכון? כמה זמן חסימה? יכול להיות תקופה, בוא נגיד 2 עד 3, לא לפחד. אולי פחות, אולי זה שבועות, בסדר? יכול להיות למה, כי זה מדבר על יחידות זמן. זה מדבר 2 ועוד 1 זה 3, ופה יש לי בהתחלה 3, ופה עוד 1 3. אז כמה זמן יהיה עיכוב של הכניסה לילדים לבית של הספר? 3 יחידות זמן, זה יכול להיות 3 ימים, שבועות או חודשים. בסדר? ולא לבוא אליי בתלונות. מה שצריך לקרות, יקרה. מה הולך לקרות גם? יש לי פה השבטה. זה לא רק הילדים, אנחנו בכלל יוצאים מהכלא. זה חזות חדש גם. הקלפים מדברים על כמה דברים במקביל. אז אנחנו, כל האזרחים, יוצאים מהכלא. הכלא הזה נחתך, ברוך השם. והם מגלים עולם חדש שהוסתר מאיתנו. תראו איך אפשר לקרוא את הקלפים גם באופן נוסף. אנחנו אזרחים, יוצאים מהכלא, חותכים את הכלא הזה על ידי השבת הכוח אלינו, נחשפים למידע חדש, סודות שהוסתרו, ההר מסתיר, אוהבים את מה שאנחנו, אוהבים וכואבים גם. הנחש מכאיב, אוהבים וכואבים את מה שאנחנו מגלים, על אנשי השטן, אנשי הלטאות, ישראל נכנסת לתקופה של בלימה, לתקופה של חסימה. אני לא מדברת רק על חינוך.
הצבא, הכל פשוט מתמוטט, הכל מתמוטט בישראל. בסדר, אנחנו משתחררים, הכל מתמוטט. זה מדבר על קיבעון, יכול להיות אפילו מיתון כלכלי, כלכלה וכספים, אני אעשה את זה בסרטון אחר, בסדר? כל מה שקשור לכסף, בארץ, בחו"ל. אז יש לנו פה תקשורת, אנשים יהיו בבתים, נכון? כאילו בית מזהב, אנשים כמו בעוצר, ההר עוצר, נמצאים כאילו בעוצר בגלל השידורי חירום. זה משהו למשך גם, יכול להיות כמה ימים או שבועיים, זה שבוע, שבועיים או כמה ימים. יש תקשורת שאנחנו נחזה אותה בטלוויזיה, והיא הולכת לשנות לנו את התודעה. נורא יפה. הולכים לשנות לנו את התודעה שלנו. תראו כמה זה יפה זה. זאת אומרת, ממה שאנחנו נחווה, התקשורת, הטלוויזיה, אינפורמציה שנחשפת, שהייתה מוסתרת ונחשפת, מצד אחד נאהב אותה, מצד אחד נכאב אותה, אבל התודעה שלנו הולכת להשתנות. מקסים. בואו נראה איזה עוד שאלות שאלו אותי. בתור אימא לילדים צעירים בחופש, כמה צריך להימנע מיציאות החוצה במהלך החודשים הקרובים? לא צריך להשתגע, די, זה כמו קורונה. לא צריך להיכנס ללחץ מדי. יש לכם סידורים, תצאו החוצה. תזכרו תמיד שהם לא עושים את זה, הכובעים הלבנים, הם לא יעשו את השמדת המבנים וחיסול הקבל במהלך שעות היום. זה בדרך כלל ערב ולילה. לפנות בוקר גם יכול להיות, אבל לא במהלך היום. כי הם רוצים כמה שפחות לפגוע באזרחים, כי אנחנו קורבנות של התשתית השטנית, הכוזרית, הציונית, שהייתה נגד האזרחים. בסדר? מה עוד? שואלת אותי עוד מישהי, האם ניתן לצאת לגיחות קצרות ליד הבית, לבריכה, לים, עם הילדים או לבד? בוודאי שכן, תצאו לאיפה שאתם רוצים, לא. לא להיכנס להיסטריה ולשנות לגמרי את כל החיים. תבינו שזה הכל מתוכנן ומבוים. מדינה אחרת, אם זה היה תסריט אמיתי, איראן הייתה תוקפת בלי לשאול, בלי להכין, בלי לשלוח התראות, בלי כל הסיפורים בצד. היא פשוט המנה העיקרית, היינו מקבלים אותה כבר מזמן. עוד אחת שואלת, הבת שלה חיילת בקריה בתל אביב. האם לדרוש ממנה להישאר בבית חודש? התשובה היא לא. אלה שם יש להם בורות, לא באדמה, בבור בקריה. אז יש להם מקלטים מתחת לאדמה, ותזכרו תמיד, זה לא יהיה ביום, בסדר? ועכשיו, אם זה יהיה ביום, אומרת הישות, בואו נפתח את זה מניפה. אם זה יהיה ביום, מה שהולך להיות, זה שיש מקלטים בכל מקום, ויש אזעקות, יהיו אזעקות תמיד לפני, ואנשים ייכנסו למרחבים המוגנים. אז אם היא משרתת במקום כלשהו, תשמע אזעקה, הם ייכנסו למקלט. זה לא יבוא במפתיע. ולא ללכת לבסיס חודש. קודם כל, אחרי 7 לאוקטובר, מה אתה עושה בכלל בבסיס? אבל זכותך, בחירתך, חופש הבחירה. כי לא הבנת שהייתה בגידה בתוך הצבא כנגד אזרחים, ואתה כאילו מגן על אזרחים דרך הצבא בשירותך הצבאי. אומרת הישות, כשאני צריכה לקחת הרבה אוויר, כי הם מדברים מהר. אז האם להישאר בבית חודש? לא, אין צורך. מישהי אחרת שואלת, החשכה EBS, שידורי חירום, האם זה יהיה בישראל או גלובלי בכל העולם? זה יהיה בישראל. התשובה היא בישראל. אנחנו היינו אור לאחרים. ישראל היא המדינה הראשונה שמתנקה. בסדר? בואו נראה, נעשה פריסה על זה, שיהיה ככה מעניין בסרטון. האם ישראל היא המדינה הראשונה שמתנקה? בואו נסתכל. מערבבים את הקלפים ושואלים את הקלפים. האם ישראל היא המדינה הראשונה שמתנקה בעולם? ניקח מהאמצע. 1, 2, 3. יש הרבה מדינות שהקבל חוגג בהן. הן נחשפות. מקסים לי. מה עוד יש לנו?
כולן נחשפות, נכון? יש הרבה מדינות. שאלנו, האם ישראל, רק ישראל? לא, יש הרבה מדינות שיוצאים מהקבל. אבל עכשיו ישראל היא הראשונה, אנחנו הכלוב הראשון שנפתח, ולכן יש עוצר, יש סגר בישראל, אבל הסגר הוא לא עבורנו. עבור מי הסגר? נחשים, קבל, אילומינטי, נכון? דיפ סטייט, תראו איזה יופי של קלפים. מקסים. יש חוזה. איי, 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 איי. איזה דברים יפים אנחנו רואים פה. נפרוס עוד טיפה, נלך טיפה אחורה עם מצלמה ותסתכלו. מה קורה? תראו. זה מדבר פרח לילי. פרח לילי מדבר על הרבה. נחש, דברים לא טובים. נחשים. נכון? הרפטיליאנים זה נחש. האנשים שבכסות של רפטיליאני, יש גם כאלה שכפולים גנטיים. הקבל, שמאל קבל, דיפ סטייט, אילומינטי, טלנטים, סוגדים שטן, פדופילים, נחש. מתגלים, שמש חושפת אותם. מה עושים העכברים? בורחים. מה הם עושים? יוצאים מהכלא של הזהב, היה להם הרבה זהב לחמדמדים. הרבה זהב, יוצאים מתוך הכלוב של הזהב שלהם, הם בורחים. האם הם יכולים לברוח באמת? אי אפשר לברוח. ההר חוסם אותם. הם מנסים מתחת לאדמה, אבל רוב המנהרות מופצצות. אבל הם מנסים, בסדר? מה קורה בישראל? יש סגר, אין את זה בעוד ארצות. יש בלגן אחר, אבל לא את הדבר הזה. ישראל היא המדינה הראשונה שמתנקה בעולם, יוצאת מהדיפ סטייט, כי ישראל היא ראש הנחש, אנחנו קורבנות. ישראל ראש הנחש, בסדר? וזה, החסימה הזאת היא הרמטית, שזה מדהים. זאת אומרת שהנחשים לא יכולים לברוח מהים, נכון? יש שם משחטות וספינות של ארצות הברית. הם לא יכולים מנתב"ג, גם לא. אגב, נתב"ג, תשימו לב, יש שם שער כניסה לאלה שחונים, נכון? בחוץ, על הרמפה למעלה, ב-arrival, אלה שזה מגיעים לשדה התעופה עם הרכב. שימו לב שהשער שם, שער הכניסה מספר 33. מעניין למה. אם פשוט נגענו לרגע בנתב"ג. אז זאת אומרת שישראל חסומה מכל המקומות, כל החזיתות. בצפון אין לה לברוח, דרום גם לא, הים לא, ירדן לא, בשמיים לא, מתחת למים הם מנסים דרך מנהרות. אבל זה לא עוזר. מה קורה בישראל? יש חוזה. מה החוזה? מדינה. מה עושים במדינה? חוסמים אותה, מוציאים את כל הלכלוך החוצה, מוציאים, מנקים את כל הנחשים שהיו בתוך מדינה. תאגיד, בית, הכוח חוזר אל האזרחים, זה הולך ונגמר, אוקיי? מתחסל, ממשלות הולכות ומתחסלות. הראשונה תהיה ישראל ואחריה יבואו כל המדינות האחרות, כי אנחנו היינו אור לאחרים, לא אור לגויים, אין דבר כזה גויים. הכוח חוזר לבתים, אנשים הולכים לחזות בבית, מה הולך להיות בישראל, דרך השידורים של ה-EBS, כי על זה אנחנו דיברנו. אישה בקלפים, כשמדברים על מצב ביטחוני, היא יכולה לסמל את ליברטי, פסל החירות בארצות הברית, הדמות של ארצות הברית, מביאה לנו פרחים, אנחנו מתחלפים, נכון? אנחנו המדינה ה-52 של ארצות הברית, אנחנו משויכים אליה על ידי חוזה, מ-2017, 9 פחות 2, 7, 2017. זה כאילו משהו שנעשה, כי 9 מדבר על סיומות. אנחנו בתהליך האחרון של כל הניקיון בישראל. 9, 9 ו9. סיומות. מסיימים. איך מסיימים? עוצרים אותם, נותנים להם בראש. נותנים לאזרחים לצפות בזה בטלוויזיה, בשידורי ה-ABS. באמת האחרת, כי אין אמת אחת. נכון? זה הצלפה בבית. מצליפים באזרחים כי האמת היא קשה. שורה האחרונה מדברת על ספר, סודות, ידע ששומר את ארצות הברית על כל הטיפוסים האלה, של הקבל, אילומינטי, דיפ סטייט, כל הטיפוסים שחשבנו שהם גיבורים, טלנטים, פילנטרופים,
סוגדי שטן. רובם פדופילים, רובם סוגדי שטן שעשו פשעים נגד האנושות. אז יש לנו ידע שמשתחרר, מצליפים בנו בידע, בבתים, שידורי ABS. יש לנו הודעה, נכון? הודעה, טקסטים, כנסו למקלט, עכשיו התראות, לא לפחד, זה ABS. והדלת משתנה לטובה. זאת אומרת, אנחנו הראשונים שסוגרים את הדלת החשוכה, ופותחים את דלת האור, נכון? תראו איזה קלף יפה. הראשונים שסוגרים את הדלת של החושך ופותחים את הדלת של האור. מקסים. אז מה הולך להיות בישראל? הולך להיות טוב. אנחנו הראשונים שמתנקים בעולם. עכשיו, שואלים אותי גם בשרשור, האם כשיפלו בניינים בארץ זה יהיה במקביל בעולם? לא. ישראל מתנקה, זה ייפול קודם כל בישראל. כמה שצריך ליפול, ייפלו. זה סביב העשרות של מבנים, וזה יהיה גם, היא אומרת כל הזמן, הישות, זה יהיה בזק. בואו נעשה פריסה נוספת לגבי המהירות של הטילים. זאת אומרת, האם זה יימשך שבועות ארוכים, או שזה יהיה זבנג וגמרנו. נכון? כמו שההוא אמר מחיפה, הולכים ליפול 4,000 טילים ביום. איך הוא יודע, חמדמד. אבל בואו ניקח את ערכת הקלפים ונערבה ונשאל. לגבי נפילת הטילים בישראל, האם זה יהיה זבנג וגמרנו? בואו נראה. האם זה יהיה תהליך ממושך, ארוך? בודקת. יש לי עוגן, יש לי בית, יש לי אהבה בתוך הבית, חמלה, הגנה, שוחחים, הברבורים תמיד משוחחים ומגינים. יש לי תקשורת. התקשורת היא לא פשוטה, אבל זו הדרך לצאת החוצה. זאת אומרת, התקשורת הולכת להכאיב. זה לא התקשורת האולפנים. המידע, התקשורת, מידע, שיחה. המידע לגבי מה שהולך להתפרסם לאזרחים, הולך להיות קשה, אבל זו הדרך אל החופש. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על הפריסה ושואלים את הנושא שכמה זמן בבית, האם זה יהיה תהליך ממושך? אז יש לי פה הישארות בבית לפחות, אני רואה 4 ימים, 4, 3, 4, 6, 4, 6, בין 4 ימים ל6 ימים. זה טווח הזמן שיפילו את הטילים, בסדר? זה יכול להיות 3, 4 או 6, שבוע, נו, למה להיכנס לזה? אבל אני רואה מלא 4 פה. יש לי פה 4, יש לי כאן 4, ופה יש לי 3 הרבה. אז זאת אומרת שזה בין 3 ל4 ימים בערך. 9 מדבר על סיומות, 9 מדבר גם על פרחים. הטילים הולכים להיות במקומות שעבורנו זה מתנה, עבור האזרחים בבית, אנחנו האזרחים, זה האזרחים. עבור האזרחים שסובלים, הטילים יהיו כמתנה, נכון? הולכים ליפול. נכון? במרכז הפריסה יש עכברים, עכברים זה תמיד לא טוב. עכשיו, הטילים האלה, מי שלא מבין את הסרט, חושב, הולכים ליפול לי על הבית. לא, על הבית לא יהיו טילים. על מה כן יהיו טילים? על אלה שבורחים מכלוב הזהב שלהם. בסדר? על אלה שעשו פשעים נגד האנושות. כי אנחנו נראה את הטילים, אנחנו יוצאים לחופשי. הטילים האלה ישחררו אותנו לחופשי. כי יש לי אחרי הכלוב, יש לי זר פרחים. וזר פרחים תמיד הוא קלף טוב. זה נותן בראש ומשנה תודעה. תראו איזה יופי. נותנים בראש את הטילים, משדרים לנו את האינפורמציה בטלוויזיה, כמה זמן, 4 ימים, 6 ימים, בין 3, 4 ל-6, זה מה שאני רואה כאן. וזה משנה תודעה, 11, 22, התודעה שלנו מתחלפת. כל מה שחשבנו שהם הגיבורים שלנו, הם האויבים שלנו, כי האויבים היו תמיד מבפנים, לא בחוץ, מבפנים. והם יואשמו בבגידה, יתפסו אותם, בגלל זה ישראל נמצאת כרגע בסגר ואין טיסות, ויש את התרחיש מלחמה הזה שעוד רגע יש טילים,
תשימו לב שהתרחיש הזה הוא תרחיש ממושך. מדינת אויב שתוקפת, היא תוקפת, היא לא מחזיקה את השלטר ביד ואומרת עוד רגע, עוד רגע. ממש לא. אז ענינו גם על זה. בואו נראה מה יש עוד. שואלים אותי, הייתי רוצה לדעת אם בדרום, באשקלון, האם יש שוב בלגן ליישובי עוטף עזה, האזור הדרומי בישראל. טוב. אז אני עונה, בבקשה, לגבי דרום ישראל, האזור הדרומי בישראל, ניקח פה מהאמצע ונראה. ניקח מפה, בסדר? אוקיי. לא יהיה. נגמר, תראו איזה יופי. מה שהנבלות רצו לעשות, הקבל, האויבים מבפנים, לעשות מלחמות בצורה ממושכת. כי הם חיים ממלחמות. זה נגמר. מוות. הם גם יסיימו את חייהם במצב הזה, בסדר? יעצרו אותם, יובילו אותם למשפטים צבאיים של צבא ארצות הברית, כי בישראל אין שום משפט צודק. והדבר הזה זה בשורה, בשורה חדשה מגיעה לישראל. איזה בשורה? בוא נראה. בשורה אחת עצובה, כי רימו אותנו כל כך הרבה שנים. התקשורת הולכת לחדש לנו את התודעה. אנחנו הולכים לקבל זרי פרחים. מדהים, מקסים. אז האם יהיו טילים לדרום? התשובה היא לא, ממש לא. משהו שהיה באופן קבוע, עוגנים זה קבוע, עוגן. מה שהיה באופן קבוע, זורקים טילים על יישובי הדרום, נכון? אשקלון, אשדוד וזה, זה נגמר, נגמר. יש בשורה חדשה. הבשורה היא חדשות, החדשות הן עצובות. כי לדעת מה באמת היה מתחת לאדמה ואיך המדינה הזאת התנהלה וניהלה אותנו האזרחים. זה נורא עצוב לשמוע את הדברים האלה, אבל מצד שני זה משמח, כי טילים נוספים לא יהיו. בואו ניקח מאמצע הפריסה. משנים תודעה, בית, ספינה. מה זה אומר בית ספינה? אנחנו שואלים על ישראל. ישראל משויכת למדינה אחרת שבאה דרך הים. מי מגיע מהים? משחטות של ארצות הברית. אנחנו שייכים לארצות הברית. משנים מדינה. אנחנו משנים את הכל לטובה. אז אם אני מסכמת, לא יהיו טילים. מה שהיה קבוע פעם בישראל, כל הזמן יורים טילים לדרום המדינה, מסתיים, נגמר לתמיד. נגמר לתמיד. כי ביחד, היא אומרת הישות, השילובים של עוגן ומוות, זה נגמר לתמיד. קוראים אפילו, נגמר לתמיד. בשורה, אישה דוהרת על סוס מביאה בשורה עצובה, מה קרה לילדים מתחת לאדמה, חטופי תימן, מה עשו לילדים, מה זה תחנות הכוח, את מי הם שירתו, מה היה בתוך מפעלי המזון, בתוך המזון שצרכנו, החלק הביטחוני, על מי הם שמרו, למה הם יצרו את כל המלחמות הפיגועים, הולכים לגלות לנו את האמת בתקשורת, בטלוויזיה ובעיתונות, שמשויכים לכובעים הלבנים. האמת היא מטלטלת, היא מעציבה מאוד, כי חיילים מתו לחינם, ילדים מתים לחינם. המערכת הרפואית, נכון, שהורגת אנשים על בסיס יומי, האמת היא מטלטלת, כי הרגו אותנו למשך שנים. הרגו אותנו למשך שנים, צועקת הישות. הרגו אותנו למשך שנים. מה שעשו לנו, אזרחי מדינת ישראל, ותזכרו שנכון, יש הרגשה שהאנטישמיות עולה בעולם וכו'. זה לא יקרה. לא פלא שהעם הזה, העם ישראל, הוא העם שחוסן הכי הרבה, נכון? האור בובי רצה לעשות את הניסוי האדיר אצלנו במדינה. ובגלל, בזכות אולי, בזכות זה שחוסנו כל כך הרבה אנשים, וגם מתמוטטים ומתים, שלא נדע, אבל זה קרמה. ובזכות הדבר הזה שאנחנו סובלים תרתי משמע, אז העולם יניח לנו, והאנטישמיות לא תהיה כל כך כמו שאנחנו חושבים שהיא. בסדר, הכוח חוזר לאזרחים, יש בשורות טובות, התודעה שלנו משתנה בעקבות האינפורמציה הזאת שנקבל אותה. יהיה לנו עצוב, אבל ביחד עם זה גם נשמח כי אנחנו משתחררים.
תודעה משתנה בתוך הבית, האזרחים משתייכים למדינה אחרת, ארצות הברית, מדינה שבאה מהים. זה לא החות'ים, זה משהו טוב. מישהי שואלת, אשמח לדעת, אחרי המלחמה וההתעוררות הגדולה שתהיה אחרי, ישראל תצטמצם ויהיה אפשרות למי שרוצה לעבור לחיות בארצות הברית, האם זה אפשרי? התשובה היא כן, כמובן ארצות הברית רוצה רגולציה כלשהי, יהיה להם דרישות מסוימות, הגירה כמו כל הגירה, אולי יהיו תנאים יותר קלים כי אנחנו אזרחי ארצות הברית, אבל הם רוצים להביא את האוכלוסייה היותר טובה, לא את אלה שעושים בלגנים בכל העולם. אז כמובן יהיו קריטריונים, אם אתם עומדים בקריטריונים תוכלו להגר לארצות הברית, כי אנחנו אזרחים, אבל אם אתה רוצה להיות שם, אתה צריך לעבור מסלול מסוים. אמרת שנקבל כספים, אני לא עונה כרגע על כספים, רפואה תדרים, אני גם לא עונה. לכל פריסה, הפריסה היום זה רק מה שקשור מצב ביטחוני, ישראל, תלמידים הולכים לבית ספר, חיילים פוחדים להגיע לצבא וכו'. אזעקות יהיו, אוקיי? התקיפות, היא אומרת עוד הפעם, האם התקיפות יהיו במהלך היום או הלילה? בואו נעשה פריסה לסיום על הדבר הזה. רגע. נשאל עוד שתי שאלות, כי אני רואה שיש עוד שתי שאלות. האם יהיו פריסות? האם יהיו אזעקות? בואו נראה. אוקיי, מקסים לי. שאלתי מתי יהיו אזעקות. יהיו הרבה אזעקות במרחב הציבורי, בציבור. מתי זה יהיה? האור הופך לחושך. זאת אומרת, לילה, לא, נכון, זה בין עננים. בין עננים מראה לי לא שהשמש זורחת. בין עננים מראה לי יותר חושך מאשר אור, כי זה בין עננים. אז זה יכול להיות לפנות בוקר, או אחרי השקיעה, בסדר? יש לי פה, אחרי השקיעה. יפה, לא? איך הקלפים עונים לשאלות. בואו נענה לעוד שאלה ככה במהירות. האם יהיה גיוס מילואים גדול, חיילים בצפון? וואו, רוצים, בסדר, בואו נראה. חיילים בצפון הארץ, האם ישלחו חיילים או מילואים? בואו נראה, לצפון המדינה, להיכנס ללבנון. בואו נסתכל מה יוצא. יש תוכנית, יש חוזה, יש מסמך, וואי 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 וואי. כולם מדברים על מסמכים וחוזים והסכמים והודעות. ספר זה סודות, מידע והודעות. הסכמים, חותמים על הסכמים. ויש פה משהו שקשור ל-SMSים, הודעות. ממשלה או צבא. תיקון תנכי, בואו נראה מה יוצא לי עוד. רוצה מכאן לקחת. ממשלה, לא, אין לי פה, מה פתאום? לא נכנסים צפונה, מה פתאום? אני מפרשנת. יש סודות, יש תוכנית, כובעים לבנים, הכל תחת כובעים הלבנים. מדינת ישראל נמצאת תחת כובעים לבנים, ויש לה גם הרבה סודות לא טובים שהיא מחביאה. אז יש לי פה הסכם, האם ייכנסו חיילים ללבנון? יש תוכנית מוסדרת, הסכמים, יש לי פה מדינה, חסידה מביאה לי משהו, אז זה משהו לקראת. אז יש לי ממשלה לקראת או צבא לקראת, תיקון תנכי מבטל את זה. לא תהיה כניסה לצפון. לא יהיה. האם תהיה מלחמה? התשובה היא לא. מה הממשלה רוצה לעשות? מלחמה. רוצה לעשות מלחמה. בסדר? עכברים זה לא טוב. מי נמצא בתוך הממשלה? עכברים. מה רוצה לעשות? כי שאלנו האם תהיה מלחמה בצפון. רוצה לעשות מלחמה, כי זה הסודות שלה, להרוס את המדינה מבפנים. כמה שיותר חיילים הרוגים בשבילם זה טוב, כי זה הקרבה למולוך, שזה השטן שלהם. מלחמה, הצלפה, נגמר. תהיה ביקורת מהעם, חיילים לא הולכים, לא רוצים, יש מלחמה. לפני שתיפתח החזית הצפונית, נכון, הם רוצים לפתוח במלחמה.
לפני שתיפתח החזית הצפונית, יתחילו לזרוק טילים על ישראל. הם ירצו לעשות מלחמה, הם יקבלו טילים בתוך המדינה. כי זו התוכנית, יש הסכם. האם ייכנסו חיילים ללבנון? התשובה היא לא, נגמר. שאלה נוספת, בואו נראה. אשמח לדעת האם בטוח עבור ישראלים לטייל בחו"ל? ואם לא, מתי הזמן הטוב? אני מכניסה את השאלה הזאת לכאן, כי זה יותר מדי בקבוצת הדיון. אם יש טיסות, תטוסו, אם אין טיסות, אל תטוסו, תעשו מה שאתם רוצים. בסדר, לכל אדם יש גורל. לכן, אני לא עונה לשאלה כזאת כללית. מה זה האם בטוח עבור כל הישראלים לטוס לחו"ל? לכל אדם יש גורל. אולי בגורל שלו כתוב יטוס לחו"ל, יעבור את הכביש ושם ימות. או ייסע באוטו בחו"ל, יהיה מעורב בתאונת דרכים וימצא שם את מותו. איך אפשר לענות לשאלות כלליות? אני לא מבינה את השאלות לפעמים. אי אפשר לשאול שאלה כללית על כל הישראלים בישראל. כי זה כללי מדי. לכל אדם יש גורל, לכל אדם יש את הזמן שלו. מתי הוא נכנס לכוכב הזה ומתי הוא עוזב את הכוכב הזה. אבל בוא נשאל לגבי ישראלים בחו"ל. לסיום. לפעול בתבונה. יש פה אישה, יש לי פה שואל, זאת אומרת כן לצאת לחו"ל בגדול, אבל לפעול בתבונה, בסדר? לפעול בתבונה, כי השואל הוא נבון גם, הוא עושה דברים בערמומיות. כן ללכת, לא ללכת, לזכור תמיד. ישראל המקום הבטוח ביותר כרגע. אנחנו מוקפים מכל הגבולות. אז לפחד ממה? יש חזון חדש, להישאר בבית. מצד אחד נחמד, אם אתם רוצים, תיסעו לחו"ל. אומרת הישות, הגדולה שלנו זה להישאר בבית, כי אנחנו נהיה בטוחים יותר בבית, בסדר? בתוך ישראל. ובבית אנחנו נהיה יותר בריאים מאשר לטייל בחו"ל. אבל בא לכם לצאת, כי שמש חושפת. היא נותנת אפשרויות, היא מגלה, היא פותחת עולמות. בא לך לטייל בחו"ל, תפעל בחוכמה. תלוי לאן עושים. בכל מקום בטוח, אני לא יודעת. כל מקרה לגופו, זו שאלה אישית ששואלים, לא שאלה כללית. קיבלנו תשובה. וזהו, פה נסיים את ההקלטה. שמחתי באמת לתת לכם תשובות לשאלות האלה, למקבץ הראשון של השאלות. הסרטון הזה יעלה ליוטיוב, ומשם תוכלו לראות אותו. ניקח אוויר אל הריאות ונגיד את שני המשפטים המתוקים שלנו. חיוך על הפנים. תמיד להאמין באלוהים, כי הם עושים הכל, שיהיה פה מדהים. גלי לוסי.